אדם עשה טעויות, על טעויות גדי, כולם יודעים, משלמים. אם אצל העבריינים, עבריינים, אצל העבריינים משלמים. אז אצל הקדוש ברוך הוא, העבריינים לא ישלמו. את הולכת למקום של עבירה ופשע. חברה טובה, מה אמורה להגיד לך? לך עם עמי, תהני, קו זכות. קו זכות, השם איתך. אין דבר, העיקר תעשי שמע ישראל. תגידי לי, מה, טומטום? את לא חברה, את אויבת. חברה טובה, מה אומרת לחברה שלה? כפרה עלייך, אחותי, אל תלכי, מה יצא משם? זה יגמור אותך. יש רבנים שבשבילהם זה אתה מקטרג. בשביל רבי נחמן אתה אהוב השם. כי אתה אותו רופא שמחזיק בידו תרופה וידע לרפות החולי שבך. ולא רק חולי גשמי, אלא חולי רוחני ונפשי. שרוב החולים היום זה אנשים חולים בנפש. אנשים חולים בנפש. גדי, אתה רואה היום בחורים, בחורים צעירים, גדי, בני 17, 18, מכורים לישונים, מכורים לסמים, מכורים, מכורים, גדי, מכורים. אתה רואה ילדות הן בנות 19, סובלות מחרדות, סובלות מהזיות, סובלות מכל מיני שטויות וזיכרונות שלא מטיבים איתם בחיים. תאר לך שהייתה לה חברה אחת שאומרת לה, אחותי אל תעשי את זה, אחותי אני מזהירה אותך, אחותי אני מתחננת אלייך אל תלכי, אחותי אם תלכי את תיפלי, תזכרי זה לא הדרך. אומר רבי נחמן, היא מצילה אותה מסבל עתידי ונצחי. וזה אומר הקדוש ברוך הוא אומר, ואהובי השם הם אשר מצילים רגליך ללכת באשר הם מותיים. תציל אותה. איך מצילים בן אדם? אדם עובר עכשיו במעבר חצייה באדום. וחבר שלו לא רוצה לקטרג עליו או לצעוק עליו או לדבר אליו לא יפה. אז הוא אומר לו, יוסי, יוסי, יוסי לב, בום! יו, רציתי לקרוא לו. הוא לא שמע. מה קרה? יוסי מת. איך? הוא נדרס על ידי מסעית. אז למה לא צעקת לו? לא, אני רציתי לדון אותו לכף זכות. אני לא רציתי לקטרג עליו שהוא עובר באדום. לא רציתי לגעור בו. אני רציתי להגיד לו שהוא קדוש. השם ישמור עליו גם באדום. יא טמבל. יא חולה נפש. אתה צריך טייזר של השוטרים עם 800 וולט. אתה צריך להזריק לך חיסון RNA של הקורונה בלשון. אולי ידום לך הלשון. זה חבר אוהב? גדי, מה אמרת היום שאמרתי לך מה נראה לך נושא השיעור? מה אמרת לי? ואהבת לרעך כמוך. גדי, אתה אוהב אותי? אתה מת עליי? מי אוהב אותך לא פחות? אתה יודע שאתה, אני מת על הלב שלך. אתה יודע איפה תקרא לי? אני שם. אתה ניסית אותי לא פעם ולא פעמיים? אמרתי בזה קושקושון, גדי. גדי, יש לי שאלה. אם עכשיו, חס ושלום, גדי, אני הולך לקנות רכב ממישהו. אתה מפרגן לי. הרב, איפה שתקנה, תקנה. אבל אתה יודע, אחרי בדיקה שעשת לרכב, אתה יודע שהרכב הזה גמור. מה הרכב הזה עבר? אני לא רוצה להתבטא, לא צנוע. אבל בת 90 שעבדה בשוק 90 שנה לא עברה מהרכב עבר. אנסו את הרכב. גדי, אם אתה אוהב אותי, אתה תטריע בי לא לקנות האוטו, או שתגיד לי, רונן זה הרב רונן, אני מת עליו, כף זכות, למה לבאס אותו, שיקנה. גדי, איך היית נוהג? למה לא נותן? מה זה לא? מת על האוטו, איזה יפה. אין סימן על האוטו טון. מה לא? אבל אני רוצה את האוטו, קילומטראז' נמוך, מה תגיד לי? הורידו קילומטראז'. אני אומר לך, אבל האוטו נקי, אין תאונה. אתה בדקת 100% האוטו גמור. ואני רואה את האוטו בחוץ, לא מבין כמוך ברכבים. אתה סוחר, אני, מה אני סוחר? אני, איזה סוחר אני? לא בשבילי. אני אומר לך, גדי, רוצה הולך לקנות, אתה תעצור אותי? לא נותן. למה?
למה אתה נלחם עליי? כי אתה אוהב אותי. אומר רבי נחמן, כשחבר אוהב חברו, מוכיחו, הוא מלמדו, הוא משנו, הוא בכך מרפו. אם אתה אוהב אותי, תגיד לי. אם אתה אוהב אותי, תעצור אותי. אם אתה אוהב אותי, תשנה אותי. למה? בכך אתה מרפא אותי. כך אתה חבר שלי.